אספר לכם איזה משהו, איזה משוגע אחד סיפר לי אתמול. שהוא ואשתו לא מסתדרים הרבה שנים. ויש עכשיו בלוטו 80 מיליון. וכל המדינה שולחת לוטו. השתבח שמו לעד, הוא בא לאשתו אחרי הגרלה ואומר לה, חיים שלי! אומרת לו, מה? זכינו! אומרת לו, מה? חיים זכינו, נשבע באמא, זכינו! בילדים שלי זכינו! אומרת לו, מה היה זה, זה? אומרת לו, מה תחבקת אותי? פתאום את אוהבת אותי, מה? אומרת לו, מה, חיים זכינו? אומר לה, מה זכינו? זכיתי! אומרת לו, לא, חיים זכינו! אני אומר, אתה זה אחד! אומר לה, איפה המשפטים האלה, לפני שזכינו, איפה? אומר לה, אבל תקשיב, אני אגיד לך את האמת. אם את היית זוכה, נשבע לך מה שתגידי שאת היית עושה, אני גם אעשה. אם את היית זוכה, מה היית עושה? אומרת לו, חיים, את האמת? כן. אם הייתי זוכה, הייתי לוקחת חצי, נותנת לך חצי ומתגרשת. אמר לך, אני אוהב את הכנות שלך. אמר לה, זה מה שאתה שאני אעשה? היא אמרת, כן, האמת? כן. אז מה שהיא עושה? הייתי לוקחת חצי, חצי ומתגרשת. אמר לה, אז כפרה עליך, זכיתי 100 שקל, קחי 50 לחי. זכיתי, כפר עלייך, 100 שקל, קחי 50, תלכי. זכינו, לא שיקר לה.